והציוץ היומי הוא של עומר דוסטרי. ריבלין אמר היום אסור לשנות את כללי הדמוקרטיה. כשהוא היה כיושב ראש הכנסת, הוא אמר הכנסת צריכה להגן על מעמדה, ויותר מזה צריך לומר שהיום בטוויטר עלו עוד ועוד מאמרים שכתב נשיא המדינה, מר ראובן רובי ריבלין, בזמן היותו, לפני היותו, תוארם היותו, פרה-היותו נשיא. א' מותר לו לשנות את דעתו. בהחלט, רק חמור לא משנה דעתו. זה לגיטימי וזה טוב. מצד שני, אני חייב להגיד, הוא קצת מטמיע אותי האיש הזה. אני אומר את האמת, כאילו, אתה יכול להיות נשיא פנטסטי, אתה יכול שיאהבו אותך מפה עד הודעה חדשה, תעשה את התפקיד שלך. זה לא, לא התפקיד הוא הגיב. שלך. תראה, הכל פה בפוזיציה. והוא עכשיו בפוזיציה. הפוזיציה שלו עכשיו להיות... הפוזיציה שלו נשיא שמה, המדינה. תשמע, אם נתניהו היה... אני יש לי תחושה שאם נתניהו תפקיד, היה צור. מחבק את בית המשפט העליון, אז ריבלין היה אומר ש... יוצא נגדו, הבנתי אותך. זה התחושה, אבל אולי התחושה שלי מקולקלת. זה לא התפקיד. אז מה, אתם חושדים פה שהוא יש חיבוק יותר, כמו שזה, אין חיבוק יותר מדהים מאשר שבית המשפט מחבק אותך ובכירי הפרקליטים מחבקים אותך. דאללה, הוא היה המחלוקת הכי גדול, הכי גדול של אהרון ברק. הוא היה הבן מחלוקת הכי גדול שלו. ויצא נגדו באומץ רב. אני אהבתי את הדברים שהוא אמר. מה קרה? הוא קיבל בית משופץ, שעלה 6 מיליון שקלים, משכורת, נהג. אחלה חיים. וואלק, זה תפקיד דולצ'ה ויטה. בשביל מה אתה יחס לפי? נצא עכשיו, דולצ'ה ויטה. יום אחד גם אני אהיה נשיא. הוא יהיה הנשיא של העיראקי הראשון. מה זה מתאים לי?